שלום, והיום מהדורה מיוחדת של צינור לילה. אני ג'וש בוש, באתי להחליף את גיא לרר, שכנראה היה חולה. והיום בתוכנית, שלושה אנשים מאוד מוזרים, קוף, חתול, תינוק, כולם עושים דברים מוזרים. אתם לא מאמינים? בואו ונראה. ואני שר, שתאמיני שאני מאושר, משהו בתוכי נשאר, מזכיר לי שעוד לא נגמר. ואני שר, שתאמיני שאני מאושר, משהו בתוכי נשאר, תזכיר לי שעוד לא נגמר. לא להאמין איך הקוף מדבר. טוב, כנראה שבאמת יש דברים מאוד מוזרים. ועכשיו נעבור לתינוק שאמרו לנו שהוא ידע לחכות את השריקה שלנו בדיוק. האם זה יכול לקרות? קשה לי להאמין. בואו ונראה. טוב, ועכשיו נעבור לקטע האחרון שלנו. חתול באמת מיוחד. אני את הקטע הזה הכי אהבתי. אבל אתם היום תצביעו, בכוכב לא לייק. אוי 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 אוי, זהו קול, זהו קול, גל גל, יאו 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 יאו.